יש לנו זה מדהים שאנשים פה יכולים ללמוד היום בתנאים כאלה ובצורה כזאת, וזה אדיר. אני זוכר בית ספר לימון שאני לימדתי פה, גם הייתי עושה פה חזרות בבית ספר לימון שהייתי ממש ילד, וממש לפני הרבה הרבה שנים, ואחר כך לימדתי פה, וזה היה חדר קטן עם מחשב אחד, מקלט כזה, אתה יודע, ובאתי ולימדתי וחבר'ה למדו הפקה וזה. והיום נכנסתי לפה והייתי ממש בשוק, כאילו, אמרתי, זה לא יאומן, זה כמו באמריקה, זה מדהים. וזה אדיר שחבר'ה היום לומדים בצורה כזאת, זה מדהים.